רבותיי, אני אומר לעצמי, לא לכם, לעצמי, אני אומר, רבותיי, בואו ונלמד אמונה מהי. להאמין בקדוש ברוך הוא ברגעים שלא כל כך הולך. להאמין בקדוש ברוך הוא ברגעים שלא כל כך מסתדר לך, לא מסתדר לך בעבודת השם אפילו, לא מסתדר לך בתפילה, אתה פתאום מצליח להתפלל. רבותיי, בואו אני אלך על הקטע הכי קשה, שבזה אנשים באמת לא מאמינים, ואני אומר לכם, באמת לא מאמינים. בן אדם נסה להתפלל תפילת 18, מה יותר טבעי מזה? נו, מה יותר טוב מזה? מה, אני בא אליך, אני בא להתפלל אליך, לא? איך אני מת על האנשים האלה שעושים את זה? מה, אני בשבילך עושה? אתה עושה בשבילו? תגיד לי, הקוקוריקו תרנגול כמוך, אתה יכול לעשות בשבילו משהו? אם התפללת, זה בשביל עצמך. זכית לדבר עם המלך, אחד אומר, אתה יודע מה? אני אדבר עם המלך, אני אעשה לו טובה. תגיד לי, המקרוב, יתוש. יש לך זכות לדבר עם המלך, אתה תעשה לו טובה? אולי תגיד לו שיקבע איתך רעיון, איזה יום אתה רוצה, אם הוא יכול, אם אתה יכול בכלל? אתם מבינים את הטמטום הזה? בן אדם אומר, טוב, אתה יודע מה, נו, בוא נעשה לכם טובה, נשליח לכם עניין. מלאכי השרת מסתכלים עליו, מה אומרים? מי זה המפגר הזה? מי זה המפגר הזה? מי זה החולה נפש הזה? אדם בא להשכרה? יש להם עניין, נו, בשביל מה? אין לי כוח לתפילות האלה. תן, אנחנו נצא בחוץ, נדבר קצת עם החבר, נעשן סיגריה, אני אכנס אחר כך לברכות. אנשים אוהבים ברכות, מסכת ברכות. בורקס, ביצה. אני אעשה לו עליית נשמה. אתה תעלה את הבטן שלך אולי. בלבל את המוח. אתה רואה אותו מברך, בורקס בפה. עכשיו, אסור לברך עם משהו בפה. צריך לגמור את הכל. ימלא פי תהילתך, כתוב שולחן ערוך. הפה צריך להיות מלא בברכת השם. אז יש כאלה שלו בורקס בפה עכשיו. זכר לילל שהיה קורחן ואוכלן בבת אחת. בורקס בלי ביצה ביחד, זה לא הולך. אז ככה, הבורקס בפה וברוך הוא פחול יום. בוא הנה! תראי לי, הקוקוריקו, מה אתה עושה? מה קרה לך? יש בזה עניין? תגיד לי, מה אתה עשב? מה העניינים איתך? תרגע, מה באת לפה לאכול? אך שלי, איך היה אזכרה אתמול? וואלה, חבל לך הזמן איזה אוכל. זה אזכרה היום. מה אתה, אתה לא מבין איזה אוכל, תאמין לי, חבל שלא מת לפני זה. אני אומר לך, בזכותו אכלנו טוב. זה לא יומן כי סופר, אני אומר, זה לא יומן כי סופר. האדם עושה טובות, אתה מבינים? הוא עושה טובה שהוא מברך. הוא בא לאזכרה. ובאזכרה מה הוא מדבר? בתוך האזכרה, בבית כנסת. אני שמעתי אנשים, אני יכול להשתגע. אבל אני אומר לך, הוא הביא לו בעיטה, ובמקום שייתן לו אחת כזאת מהקרן, מהרסיה, הוא לא יודע לשחק, אני אומר לך. בוא הנה, הוא מת, משחקים איתו עכשיו סטנגה למעלה, ואתה מבלבל לי את המוח עם השטויות שלך. בשביל זה באת. רבותיי, אנשים עושים אזכרה, לא מבינים מה הם עושים בחיים שלהם. הלו, אזכרה, הבן אדם נמצא למעלה בצרה, הבן אדם רוצה עזרה, הבן אדם רוצה להתפלל, הבן אדם רוצה תגיד תהילים, הבן אדם רוצה תגיד משניות, תברך בכוונה, כן, הביאו אוכל. יש מעלה לברכות, כי זה מעלה נשמת הנפטר. אבל, ברוך אתה, מה זה? מה זה? זה שטויות. רבותיי, זה בלבולי מוח. אתה בא לדבר עם המלך, אתה עושה לו טובה. אז אדם בא ואומר, מה זה? וואלה, עד שאני בא להתפלל, וואלה, קיבלתי על עצמי, מנסה להתפלל? וואלה, איזה מחשבות. עזוב, הוא לא רוצה שאני אתפלל. לא מתפלל יותר. זה נקרא אחד מאמין. זה אפשר לקרוא לו חמין. לא מאמין, זה קדחת. רבותיי, להאמין שגם כשאתה הולך להתפלל ונכנס לך מחשבות רעות, תתפלל. מי שיסתכל פעם בספר התניא, כותב בעל התניא, תקשיבו טוב, אדם שמתפלל תפילת 18 ובאים לו מחשבות רעות, זה תיקון גדול ועצום, כי בשעה שמשבר אותם את אותם מחשבות, הוא אומר, מה עושה היצר הרע, מה עושים עשה מחמם וגונדדי למה הם עושים, מורידים אליך עננים. רוצים להרחיק אותך עם העבירות בינך לבין הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, ברגע שהאדם לא מתייחס אליהם וממשיך להתפלל, אתם יודעים מה זה לא להתייחס? לא להילחם במחשבות, אסור. כי אם תילחם לא תצליח, הם יגברו עליך. דרך אגב, זה גם שיטה
זה כל הפסיכולוגים למדו, תדעו לכם, את כל מה שהם למדו בפסיכולוגיה זה למדו מהתורה. אסור להילחם עם מחשבה. גם בפסיכולוגיה, אדם שיש לו מחשבות כפייתיות, אסור לו להילחם במחשבה. צריך להסיט את הדעת ממנה, לחשוב על משהו אחר, ובזה זה נגמר. ניצחת. אם תילחם במחשבה, תנסו פעם, תנסו להילחם במחשבה, תראו שהיא מתגברת והולכת ונהיית הרבה יותר אלימה. הרבה יותר חזקה ממה שהיא באמת. זה בדיוק כמו בגוף. תילחם עם מישהו, הוא נהיה יותר אלים. לא תתייחס אליו, הוא רואה שאתה לא מתייחס אליו, הוא הולך. אין פה אפס. אם אתה נאבק עם מחשבה רעה, זה כאילו עומד מולך עכשיו אדם שהוא גוי, כופר, ואתה נאבק, אומר, עכשיו אם אני נאבק איתו, אז אומר, מי שנאבק עם מנוול, נאבק איתו, כל הלכלוך שיש עליו נדבק בך. אתה נאבק עם מחשבה, כל הזבל שבמחשבה נדבק בך. אבל אם אתה זז הצידה ולא נאבק, הרווחת.